שלום וברכה לכולם. נמשיך לעסוק בספר התניא קדישא, באיגרת התשובה, פרק ו'. ראינו בפרק הקודם שהרב דיבר על אותו חבל, כי יעקב עמו ישראל חבל נחלתו, שעם ישראל קשור בעצם בחבל אב, ובעצם נשמות ישראל, דימה הפסוק את זה לזה, וקשור לעליונים, וכל דבר ודבר וכל כמובן איסור אם אדם יעבור, הוא יוצר מחיצה נוספת שחוצצת בינו לבין אבא שבשמיים, וכל יהודי תפקידו להסיר את המחיצות המבדילות, כמו שכתוב בפסוק, עוונותיכם מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. אז להסיר את המחיצות המבדילות בין האדם, שהאור האלוקי, כמו שכתוב באותו עניין הנפיחה שאדמו"ר הזקן דיבר עליו, שבכל יהודי ויפח באפיו נשמת חיים, לא כמו הדיבור, שהדיבור בעצם הוא זה שמקיים את כל שאר הבריות והבורים בעולם. אצל יהודי זה עניין נפיחה, זה עניין נפיחה תמידית, שמחיה את הנשמה האלוקית, ודבר שיכול להסתיר מאותה נפיחה שיהודי ירגיש ויחיה ויראה אלוקות ויהיה דבוק באלוקות, זה רק עוונותיכם מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. מעבר להבדלה שאנחנו ראינו שיש יוצר מחיצה וחוצץ בין האדם, בין הנשמה היהודית לאלוקות, מעבר לזה יש את העניין שאדם, את הקשר שלו, הקשר היציב והחזק שאמור להיות לו עם בורא עולם, הקשר הזה יכול ללכת ולהתרופף ברגע שאם קרה והוא עובר עבירה, עובר איסור כזה או אחר, או כמובן לא מקיים מצווה כזו או אחרת, זה יכול שהקשר כמובן ילך ויתרופף. כמובן בדברים שהם כרת, אז ראינו שיש אותם 36 קשרים מיוחדים, ולכן המשנה כמובן מסכת כריתות פתחה ואמרה 36 כריתויות, יש 34 בלא תעשה ו2 בקום ועשה, שיהודי צריך להיזהר כל חייו לא לעבור על איסורי כרת, ובכלל לא לעבור על שום מצווה מהתורה, כדי שהקשר שלו עם האלוקות יהיה קשר אמיץ וחזק, לבעל ינתק, לבעל ימות לעולם, והוא לא כמובן יקרה שהוא זה שיצר הבדלות בינו לבין האלוקות. המשיך בעל התניא ואומר, האומנם זו בזמן שהיו ישראל במדרגה העליונה, שהייתה שכינה שורה בישראל, כמו בבית המקדש, בזמן שהשכינה הייתה שורה בעם ישראל, בזמן בית המקדש, היה זמן מאוד גדול ברוחניות לעם ישראל, קרנה של עם ישראל היה תרום בכבוד, וכמובן עם ישראל היה בזמן ששלמה המלך מלך בכל העולם כולו בכיפה, אז כמובן באותם 45 שנה, אז היה שלום בעולם כולו, והנהיג את העולם כולו בחוכמה כל כך גדולה, ועם ישראל היה בדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. אז בזמן הזה שהייתה השראת שכינה, ובעצם האלוקות הושרתה בעולם בצורה גדולה מאוד ורחבה מאוד, אז אומר פה בעל התניא, אמנם זו בזמן שהוא ישראל במדרגה העליונה, שהייתה השכינה שורה בישראל בבית המקדש. ואז לא היו מקבלים חיות לגופם רק על ידי הנפש האלוקית לבדה, מבחינת פנימיות השפע המשפיע, אין סוף ברוך הוא, על ידי שם הוויה ברוך הוא כנ"ל. אומר פה בעל התניא, ואז בזמן היו מקבלים בעצם חיות לגופם, רק על ידי הנפש האלוקית לבדה, מבחינת פנימיות השפע, פנימיות המשפיע, האור אין סוף ברוך הוא וכולו. אז אומר שמפה היינו מקבלים, עם ישראל היה מקבל את האור האלוקי דווקא מבחינה הזאת של האלוקות וכולו. יהודי צריך להבין, ותכף בעל התניא יפרט את זה, יכול להיות ניזון משני בחינות, או מבחינת האלוקות או מבחינת הסתרה האחרה, הוא יכול להיות ניזון. אם יהודי שומר תורה ומצוות, הולך בדרך השם, הוא עבר לרשות הקדושה, הוא נמצא ברשות הקדושה, שם ממנה הוא יונק, ממנה הוא ניזון. ושם יש בחינה הרבה יותר גדולה, דקדוק הרבה יותר גדול. אם אדם עובר לרשות אחרת, לרשות הסתרה אחר, הצד האחר, באותו רגע, הדקדוק שם הוא פחות, העיקר תגיע, שם מקבלים את כולם בזרועות פתוחות. כל מי שרק רוצה, מקבלים אותו שם בזרועות פתוחות. איך מספר יהודי? הוא אמר שנסע לאחת המדינות במזרח הרחוק. הוא אומר, אין דרך לתאר את גודל, ואומר עכשיו שהוא מבין למה מדוע דווקא לשם הגיע צונאמי והגיע כל מיני אסונות טבע שלא יתוארו. הוא מספר דברים שקורים שם, בין אם זה בחינת עבודה זרה, מבחינה של דברים שלא אי אפשר לראות אותם אפילו, אי אפשר להכיל אותם בנפש. אם לא היה נצרך צורך גדול לנסוע לשם, היה גם מוותר על זה, וודאי שמעכשיו הוא ודאי יהיה תקיף יותר מלוותר על זה, ודאי לא לנסוע. למה? כי מקום שהאווירו טמא, והכל המקום טמא אוטומטית, הטומאה הזאת מתלבשת, והופכת להיות, יכול לגרום לאדם להוריד אותו בטומאה למקום אחר ונמוך. לכן הוא יגיד פה בעל התניא ויסביר שיש אדם שיכול להיות ניזון דווקא מצד האחר. הוא אומר, פה לאחר שירדו ממדרגתם וגרמו במעשיהם סוד גלות השכינה, מה שנאמר, ופשעיכם שלוחה עמכם,
שהפשע, שאם קרא ופשעו, שלוחה עמכם, האמא זו בחינת השכינה, שלוחה עמכם, אז זה בחינת האמא, אותה אמא שהיא בעצם הצער שבוכה ומבכה, דיינו אותה השפעה שבעצם ירדה והשפעה ברגע שעם ישראל ירדו, וסוד גלות השכינה, שנסתלקה השכינה מעם ישראל והתערבבה, כמובן ירדה להיכלות, ואז הדברים כבר לא כל כך ברורים, להיכלות הסתרה אחריו, ונוצר ערבוב, אור וחושך משמשים בערבוביה, ואז יהודי מטרתו להגיע לכאן לעולם הזה, יהיו עיניו מהירים, עיני שכלו יהיו פקוחות, להבין ולראות בדיוק, ולדעת להבדיל בין הטהור לטמא, ובין הקודש לחול, ולדעת לעשות את אותה הפרדה גדולה, בכל פעולה שהוא עושה, בכל דבר שהוא עושה. לדעת להבדיל, כי אנשים עובדים הרבה פעמים מתוך אמוציות, מתוך רגש, לא מתוך שכל. ההנהגה שלהם היא מתוך רגש, והרגש הוא הפך השכל. ההנהגה שלו, הדרך שלו, יהיה הפך השכל. אדם שואל אם הוא נמצא בתוך 30 של אחד מהוריו שנפטר, האם הוא יכול ללכת ללוויה? למה לא? מצווה גדולה מהתורה, למה לא? לא, הוא לא יוצא מהבית 30 יום. איפה כתוב לא יוצא מהבית 30 יום? תהיה בכלא? איפה זה כתוב שלא יוצא מהבית 30 יום משום מישהו נפטר לו? אם זה עבודה ונצרח לאחר השיבה, זה בצנעה וכולו, אבל לא לצאת מהבית, מה אתה נמצא בכלא, נגזר עליך כלא, כי מישהו נפטר, מה לא תצא לתפילות, תצא לו לבית כנסת גם, אתה יוצא לתפילה, כן. אז למה לא תלך ללוויה, גם אם צריך, לזה מצווה שאתה יכול לקיים אותה מהתורה, אז למה שלא תעשה אותה? אנשים מביאים סברות שהם לא, אי אפשר להבין אותם, שאלות שהכל כולם נמצאים בתוך אמונות תפלות, או בתוך רגש שאין לו מקום לגמרי לשכל. יהודי מספר, היה בבית כנסת מסוים בעיר אשדוד, הגיע לשם, בשבת עשו סעודת הזכרה בשבת. הוא אומר, הלך ניגש לרב, הוא מריח ריח של טיגון, של שמן. אמר לו הרב, לך למטבח, לך תראה מה קורה. הבית כנסת מספק מטבח לאנשים, למתפללים, כדי שיוכלו לעשות אם צריך לשמחות וכולו, או דברים כאלה שלפעמים קוראים הוא רואה את אשתו של הנפטר שעושים להם הזכרה, שבאו הרבה אנשים בשביל להוקיר את זכרו ולהשתתף בהזכרה, מתגנת איזה משהו שם בשבת. הוא שואל אותה, מה את עושה? אומר את זה לעילוי נשמתו, הוא אהב לאכול את זה שזה חם הוא אהב לאכול את זה. זה לעילוי נשמתו. בגללך הכניסו אותו כרגע לשערי גיהנום והתאגנו אותו שם בגללך. בגלל מה שאת עושה מתגנת פה בשבת. זה אנשים שהרגש משתלט להם על השכל. שולט להם על השכל הישר, על הקו הישר צריך בעבודת השם. וכל מיני הנהגות וכל מיני דברים שלא להשם אמה. לא להשם אמה. לכן אומר פה, הדברים האלה זה סוד גלות השכינה. שהשכינה הקדושה הלכה והתערבבה בתוך הקליפה, ולכן כל עבודת בירור הניצוצות, וכל העבודה הגדולה שעם ישראל לאורך הדורות עשה ועמל, למרות שהרב מבביץ' כבר אמר, שבדורות שלנו נגמר כבר תהליך בירור אותם רפ"ח ניצוצות שנשתברו בשבירת הכלים. כמו שכתוב שם, אומר רבנו אריזל, והזוהר כותב על הפסוק רוח אלוקים מרחפת רפ"ח מת, שאותם רפ"ח ניצוצות שנשתברו בשברת הכלים, אומר הרב מבביץ' שכבר עם ישראל תיקן עוד, ועם ישראל כבר בירר את אותה עבודת, את בירור הניצוצות הזאת. מה שנשאר זה פשוט לצחצק את הכפתורים של הג'קטים של הבן אדם, של המעיל שלו, כדי לקבל פני משיח בצורה היותר יפה, שהנשמה תהיה יותר מצוחצחת, כמובן, הכל בעניין המשל. כך הוא מביא ואומר. אבל לכן, לאחר שירדו ממדרגתם וגרמו במעשיהם סוד גלות השכינה, כמו שנאמר, ופשעיכם שלוחה עמכם, דהיינו, אומר פה הרב, שירדה ההשפעה מבחינת ההיטתה הנ"ל, ונשתלשלה ממדרגה למדרגה למטה, עד שנתלבשה השפעתה ביות ספירות, דנוגה המשפיעות שפע וחיות, על ידי המזלות וכל צבא השמיים, והשרים שעליהם, לכל חי הגשמי שבעולם הזה, וגם לכל הצומח, כמאמר הז"ל, במדרש רבה, בראשית רבה, אומר שם המדרש, אין לך כל עשב מלמטה, שאין לו עליו כמובן מלאך שמכה עליו ואומר לו גדל, ושאין לו מזל משלו, ושאין לו מלאך שמכה עליו ואומר לו גדל. אז מצד אחד מכים בו, מצד שני מדרבנים אותו. כמו משל האדם, כי האדם עץ השדה. מצד אחד הוא יכול להרגיש שהוא מקבל איזה מכות כאלה ואחרות, אבל עצם כל מכה, כל שבירה, כל דבר, בעצם משם הוא יצמח להפוך לאדם הרבה יותר גדול, הרבה יותר שהוא חווה דברים בנפש שלו ויודע להתמודד איתם. אומר פה הרב, על ידי כל הנקודה הזאת, כל ההשפעה הזאת היא יורדת ומשפעת
מהעליונים למטה בבחינת סוד גלות השכינה. ואזי יכול גם מחוטא ופושע ישראל לקבל חיות לגופם ונפשם באמת כמו שאר בעלי חיים, ממש כמו שנאמר, נמשל כבהמות נדמו, תהילים פרק מ"ט. אומר פה הרב, ובזה אדם יכול לפתור לעצמו הרבה שאלות שהוא לא מבין, מפני מה צדיק ורע לו, ורשע וטוב לו, כבר משה רבנו מתחבט בשאלה הזאת, הגמרא בברכות וכו'. אבל אדם רואה, יכול לראות בחוש. אתה אומר, אדם רואה, שכביכול יש אדם שלא שומר בעיניים גשמיות תורה ומצוות, ומזלו שפיר, והדבר האחרון שהוא דואג עליו זה עניינים כאלה ואחרים, לא בריאות, לא פרנסה, לא ראה את הרופא 50 שנה האחרונות ואין לו כוונה לבוא אליו בכלל. ופרנסה הוא ודאי לא צריך לדאוג, ופה הוא קונה עוד דברים ועוד זה, ועוד בניינים ועוד יכטות, וקנה אי פרטי גם והכל. ואתה אומר, מה, איפה, איך האדם הזה שלא קשור לענייני תורה ומצוות, ויותר מזה אולי אפילו יש דברים של החטאת הרבים, איך זה יכול להיות? אומר פה יש שני מסלולים לדעת. יש את המסלול של הבחינה הזאת של יש אדם ניזון כמו הבעלי חיים, כשם שמביא הרבי מלובביץ' משל בעניין הזה. שאדם יש את המלך שערך סעודה גדולה, וכל מי שקרוב אל המלך, השרים שלו והקרובים שלו ואוהבי המלך, איפה הם נמצאים? קרוב לשולחנו. אבל יש אחד אחר שגם נהנה יש גם עוד אנשים שנהנים מהסעודה, יש עוד איזשהו מציאות בריאה שנהנית. מה המציאות הבריאה שנהנית? גם החתולים והכלבים שלאחר מכן, כל מה שישאר מהסעודה של המלך, יאכלו מה שישאר בפחי האשפה. גם הם כביכול ייהנו מהסעודה. למה? כי יישאר אוכל רע ויהיה להם גם ארוחה טובה. האם יעלה על הדעת שאדם באיזשהו מקום ילך ויאכל מהאשפה? ודאי שלא. הוא ישתדל לעשות הכל, להיות נאה בעיני המלך, רצוי אצל המלך, שהמלך יגיד לו, בוא אתה מוזמן לשבת על שולחני ולסעוד עימי ביחד בקרבתי. אבל יעלה על הדעת שהאדם ילך וייסד, אבל יכול להיות שזה אותו אוכל, ויכול להיות ששם יש אפילו יותר ממה שהוא יכל לאכול על אותו צלחת, אבל זה נמצא בפח האשפה. לא נעים, אי אפשר להתקרב לשם, אי אפשר לקחת משם. אדם אין שייכות לנפש שלו ללכת ולקחת משם, זה לא יעלה על הדעת. אותו דבר כאן, מסביר הרבי מלובביץ' בעניין הזה ואומר, כשם שהאדם לא יעלה על דעתו ללכת ולקחת מפח האשפה, אותו דבר שלא תהיה עינו ויסתכלת ויראה או יחפש או יחקור או ישאל על אותם אלה שהולכים וניזונים, שלא עושים רצון אלוקים ומקבלים את מה שמקבלים, כי זה לא מצד שולחנו של המלך, זה דווקא מהצד האחר, שלשם הולכים הבריות היותר נחותות, לשם הם מתקרבים. לכן אדם לעולם צריך עיניו להיות פתוחות על דברים שהם לא שלו. אדם יחיה באמונה שמה ששלחו, מה שלו, מה שחלקו, יש, לא, בלי סוף יהודים אומרים שאם היה להם אפשרות, הם היו נותנים והיו תורמים והיו עושים, ואם בורא עולם היה נותן להם כמו שאחרים אולי יש להם וכולו, היו בלי סוף בנתינה צריך לדעת, כל אחד ומה שהשם החליט שזה יהיה חלקו, תיקונו ועניינו כאן בעולם. הוא יכול להתפלל ולרצות שיהיה לו חלק יותר גדול ומשמעותי, אבל לא לשכוח לעולם שאם זה לא קורה, או שזה יקרה באיזשהו שלב, בצורה ובדרגות שהקדוש ברוך הוא מחליט, שזו הכל בהשגחה פרטית, ולהודות להשם על הכל, שזה חלקו, ומה שזוכה לתת ומה שזוכה לעשות, עליו להודות לריבונו של עולם, וששום דבר לא מובן מאליו. אומר פה הרב, ואזי יכול גם החוטא ופושע ישראל לקבל חיות לגופם ונפשם הבהמית, כמו שאר בעלי חיים ממש, כמו שנאמר, נמשל כבהמות נדמו. יכולים לקבל חיות כמו שהבהמות מקבלות, רק לא חסר להם כלום. ואדרבה, ביתר שאת ויתר עוז, על פי המבואר מהזוהר פרשת פקודי, שכל שפע וחיות הנשפט לאדם התחתון, בשעה ורגע שעושה הרע בעיני השם, במעשה או בדיבור או בירורי העבירה וכולו, הכל נשפע לו מהיכלות הסתרה האחרה, המבוארים שם בזוהר. כל שפע שנשפע לו, ברגע שהוא אדם אחוז בעבירות, לא מקיים תורה ומצוות ואחוז בעבירות, כל השפע שנשפע לו מצד הסתרה האחרה. כל השפע שהוא מקבל. מה שיש לו דווקא לא אין סיכוי שזה מצד הקדושה, זה מצד הסתרה האחרה. ולכן מזה אדם צריך להיזהר, צריך לחשוש כל ימיו. בורא עולם, אתה יודע שיש כאלה שקיבלו את העושר והתבלבלו. יש כאלה שבורא עולם נגע בהם ופתח להם החלות כאלה ואחרים, אבל זה טרף את דעתם. לכן אדם מתפלל, אם זה לא נכון לך, שזה לא יגיע. שזה לא יגיע לעולם. לכן הגמרא בחגיגה אומרת, יפה עניות ליהודאי, למה? כי ככה קרובים כל השמנת, אהבית, כסית ותשכח אל מחולליך. אדם יכול לשכוח את האלוקות, אם הכל יהיה לו וכולו וכולו, כמו סדום.
למה סדום הגיעו למה שהגיע להם? שפע שהם לא ידעו כבר מה לעשות איתו. הגיעו לכל הקלקולים והשיבושים שבעולם הגיעו. בסדום דווקא מכל השפע שבעולם נתן להם והעניק להם. לשם הם הגיעו, עיוותו דינים. אנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, כמו שכתוב בפסוק. רעים וחטאים להשם מאוד. שפע גדול היה להם. אבל לאיפה זה הביא אותם? הביא אותם שיהפכו, שבעולם יהפוך את סדום, יהפוך אותה. לא ישיר ממנה שום דבר. שום דבר לא ישיר ממנה. כלום. למה? לשם זה מביא. אם אדם מתגאה וחוטא בחטא היוהרה, וחושב את עצמו למשהו כאן בעולם הזה, בעולם ינחית אותו עד עפר. אם לא גם יעלים אותו מן העולם. יעלים אותו מן העולם. גם לשם זה יגיע. גם לשם זה יגיע. כבוד לאלוקים הוא, לא לאף אחד אחר. אדם שמרגיש את עצמו משהו, לא מערכים אותו, לא מכבדים אותו, לא עושים לו, לא מתייחסים לו ככבוד הראוי לו. מי שמונח שם, רחמים גדולים על אותו אחד, מי שמונח שם. יהודי צריך לנתק לגמרי את האישיות שלו מכל דבר שקשור לעולם. הוא בפרט שלו הוא לא פונקציה. הוא נמצא פה, אבל הוא לא נמצא. מה שכן תופס מקום זה עבודת השם ומה שאתה מייצג. מה שאתה מייצג, אתה נושא כרגע את שם השם שנקרא עליך, אותו תכבד, אותו תעבוד, אותו תירא. בשמו תשבע. אדם יכול להיות בסיטואציה, נמצאים תלמידי חכמים, וגם הוא תלמיד חכם. ואומרים לו, תדבר, תגיד דברי תורה. אולי שהם ידברו. תברח מזה. תחפש אתה לא לדבר. אבל אולי אתה תגיד דברים יותר מהורים מאחרים, תן לאנשים אחרים, שהם יגידו, שהם ידברו. אל תחפש להתבלט, אל תחפש להגיד, אל תחפש לדרוש. תרחק מזה. אין ברירה, מקום שנשתדל להיות, אין ברירה, אז אין ברירה, אז אין מה לעשות. אבל אל לשמח לבך בהוראה, תרחק מזה. למה? יגידו, אתה תבוא, תגיד דברי לימודים וכולו, במתק שפתיים וכולו, והכל בסדר, אבל זה ירומם אותך בפנים, עדיין לא הבנת, לא השכלת בדעתך להבין, לא, הוא ידבר, אני אדבר, הוא ידבר, זה ממנהי וממך התקלה סילה, אומרת הגמרא בסוטה בדף מ'. העיקר שהתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא, זה לא משנה ממי. ממני, ממך, מההוא, זה בכלל לא משנה, העיקר שמו, אומר דברי תורה, תגיד דברי תורה, מה זה, מה? תגיד דברי תורה, לא, אבל לא ביקשנו חידושי תורה, תגיד דברי תורה, מה זה משנה מה? תגיד הלכות, תגיד דבר תורה, זה לא משנה מה. השם שמח בכל דבר תורה שיוצא ליהודי מהפה שלו. וככל שהלב של הבן אדם נקי, ככה הדברים חודרים ללבבות של אנשים אחרים. ככל שהלב שלו נקי, ככל שליבו טהור עם ריבונו של עולם, עם בריאותיו, עם כל דבר שבעולם הזה. ככה דברים חודרים מלב טהור, כן, כמים הפנים אל הפנים, כך לב האדם אל האדם. ככה דברים גם יחדרו פנימה לליבות השומעים. ככה זה עובד. ממשיך פה הרב ואומר שכל השפע, כל אם אדם באותו רגע נעשה מרכבה לחלות הסתרה אחרא, אם הוא כמובן חוטא במחשבה, דיבור ומעשה, אז כל השפעה שמגיעה אליו וכולו, שהוא עושה אם הוא עושה הרע בעיני השם, כל מה שנשפע לו מחלות הסתרה אחרא. כך הוא כותב הרב. נהיה הבן אדם מרכבה לסתרה אחרא. כל מה שנשפע עליו זה מחלות הסתרה אחרא. והאדם הוא בעל בחירה אם לקבל השפעתו מחלות הסתרה אחרא, או מחלות הקדושה, שמהם נשפעות כל המחשבות הטובות, הקדושות וכולו. מי יבחר? בן אדם יבחרו בעצמו. מאיפה אתה תיזון? מאיפה אתה תהיה ניזון? מהקדושה או מהטומאה? מהצד האלוקי או מהסתרה אחרא? אתה תחליט מאיפה. לאף אחד אחר. אתה זה שתחליט. לאיפה, לאיזה מקום אתה לוקח את הנשמה שלך? מאיפה להיות ניזון? אדם מתעסק בדברים שהם לא חיוביים, לא נכונים, לא מגמתו ולא עניינו ולא מדרגתו, כמו שכותב בעל חובת הלבבות. תיזהר שאתה מדליק פתילה, אל תעמיס יותר שמן, יותר מדי שמן, לבסוף אתה תכבה את הפתילה בסוף. אם תשים בכלי, סנדלקת את הפתילה, ואתה רוצה להעמיס שמן, דוד. לכן כל העומד במדרגה שהיא לא נקרא חוטא. אתה מעמיס שמן, אתה בסוף תכבה את הפתילה. אתה בסוף תטביע אותה. אז מה הועיל כל השמן שהוספת והוספת? לכן אדם צריך להיות חכם, אורות בכלים, שכל אור שהוא מוריד והוא משפיע, הוא ודאי מכין כלי בשבילו. כי אם אין אורות ואם יש אורות בלי כלים, אז השפע הוא פשוט ישבירה את הכלים. ואז הדברים לא מעוצבים. ואדם לא מחפש זהות קבוצתית. כשאדם יש לו זהות אישית, הוא לא צריך זהות קבוצתית.
לא צריך להשתייך, הוא לא צריך להיות קרוב למישהו, למשהו. תלמיד חכם, אתה יושב, אתה מרגיש שמחבר אותך לקדוש ברוך הוא, הדברים שלו, תתחבר, תשמע, תעשה את שלך, לך הביתה, קדימה, שמעת, מה הצלחת לדלות, לך לספרים, לך למשפחה. אדם הולך לחייו, מה שיכול לעשות, חושב טוב על ישראל, מכוון טוב על כלל ישראל, עושה ופועל את פעולותיו. ככה צומח, בכלל לא מדבר, לא מצייץ. יש אנשים שצריכים, אדם צריך להשתדל. 10 שנים אם לא ישב בכולל, לא ישב למד תורה, לא ישב עם ספרים, קיבל תורה מרבותיו בצורה נכונה, מהי הלכה, בדיוק מהי מחשבה, מהי השקפה נכונה, לא יפתח את הפה שלו בכלל. לא יפצה פה ולא יצפצף. מילה לא יגיד. מילה לא יגיד. עד שוודאי כל מילה שתצא ממנו בסלע. ועל זה אדם צריך להתפלל, כי זה לא מובן מאליו. יצר הרע אומר לך, תעשה, תיקח. לפעמים יש דברים שגם צד הקדושה, שאדם כן צריך לבוא ולהגיד וכולו. אבל אדם צריך להיות מאוד מאוד זהיר, כי זה מה שיצר הרע רוצה. רבים חללים מפילה ועצומים כל הרוגיה, אומרת הגמרא. רבים חללים מפילה. זה שיכול להירות ולא מורה. מזה אדם צריך להיזהר מאוד, זהירות גדולה. זהירות גדולה בחיים שלו. ממשיך פה הרב ואומר, וכל המחשבות טובות, קדושות וכולו, אדם משפיע על עצמו מכל מהיכלות הקדושה. כי זה, לעומת זה, עשה האלוקים. הקדוש ברוך הוא עשה את זה לעומת זה. בשביל שיהודי יהיה בא לבחירה כאן בעולם הזה, חייב שיהיה שני המקומות, שיהודי יבחר. תבחר מה אתה רוצה, לאיזה מקום להיות שייך אליו. והיכלות הסטרא אחא מקבלים ויונקים חיותם מהתלבשות והשתלשלות. השפע דיות ספירות דנוגה, הכלולת מבחינותם מבחינות וכולו כנודע ליודעכם. והנה, יעקב חבל נחלתו כתיב, הדרך משל כמו החבל שראשו אחד למעלה, וראשו השני למטה. אם ימשוך האדם בראשו השני, ינענע וימשוך אחריו גם ראשו הראשון. אומר פה הרב, וככה ממש בשורש נשמת האדם ומקורה. מבחינת ההט אתה ההא האחרונה שהשם הוויה הנ"ל. הוא ממשיך ומוריד השפעתה לידי מעשיו הרעים ומחשבותם עד תוך ההיכלות הסטרא אחרא כביכול, שמשם מקבל מחשבותיו ומעשיו, מפני שהוא ממשיך להם השפעה, לכן הוא נוטל חלק בראש וכולו. אומרים פה חז"ל שהאדם צריך להבין שכל פעולה כאן למטה, כל פעולה הוא ממשיך ומנעליה למעלה. בקדושה משפיח טהרה לכל שורש הנשמה שלך, עד השורש, עד למעלה. עד תחת כיסא הכבוד, כל פעולה של יהודי. מגעת עד כיסא הכבוד. פעולה חיובית, טובה ולמוטב. לכאן ולכאן. כל פעולה שיהודי עושה, משפעת, והכל נשמות ישראל שקשורים איתך. אתה עולה, אתה מעלה, אתה פועל, או שתפעל טהרה על כל אותם נשמות שהנשמה שלך קשורה בהם, או להפך בדיוק. או בדיוק חס ושלום לצד השני. לכן ממשיך הרב ואומר, וזהו שאמרו חז"ל, אין בידינו לא משלוות הרשעים, המשנה במסכת אבות בפרק ד' אומרת, ולא מייסורי הצדיקים, בידינו דווקא, כלומר, בזמן הגלות אחר החורבן. אומר פה הרב שאדם לא ייכנס לשאלה, מה אין בידינו לא משלוות הרשעים, למה יש אנשים שעושים דברים לא טובים בעולם, ויש להם כביכול זה נראה שיש להם שלווה, והכל בסדר בחיים שלהם. אבל לא מייסורי הצדיקים, מדרך כיסא אתה רואה אדם שמוסר נפש בעבודת השם, ועושה ופועל ורוצה לעשות, ויש לו רצונות בלי סוף, פתאום אתה רואה שאיסורים פוגשים אותו. איסורים בכל מיני צורות כאלה ואחרות. למה? אומרים חז"ל, אין בידינו. חז"ל עוד כתבו את זה במשנה באבות, אין בידינו. זאת אומרת, כבר זה 2000 שנה, שם הם כבר אמרו, אין בידינו. אל תיכנס לזה בכלל. אל תיכנס לזה. למה? אתה לא, אי אפשר להבין את כמה העומק למעלה, כמו שאמרת הגמרא, מסכת חולין מביאה שם, דף ס"ג מביאה שם הגמרא, משפטיך תהום רבה. אומרת שם הגמרא, על אותו דג, שלדג וכולו, שהגמרא שם מכנה, שיורד ויכול להגיע, ומשמיים גזרו, שהוא נכנס מתוך המים ויוצא. משה לוקח איזה, אומרת הגמרא, מתוך אין סוף הדגים שיש בים, הקדוש ברוך הוא החליט למעלה בשמיים, איזה דג הוא יתפוס. איזה דג אותו עוף יתפוס, שהוא אותו שלדג, שנכנס לתוך המים ויוצא, איזה דג, גם זה הוחלט בשמיים. אדם יכול להבין את זה בכלל? משפטיך תהום רבה, אומרת הגמרא שם. כמה עמוקים המשפטים והגזרות של ריבונו של עולם. אז מי רוצה להיכנס לזה בכלל? זה לא מתפקידו הוא לא אמור להיכנס לזה בשום צורה. ממשיך הרב ואומר, וזוהי בחינת גלות השכינה. כביכול להשפיע על היכלות הסטרא אחרא, אשר שנא נפשו יתברך. לשם, להשפיע לדבר כזה. להשפיע לזה, לחשוב, ריבונו של עולם מחיה בסוד ואתה מחיה את כולם, גם את היכלות הסטרא אחרא.
כשאדם עושה תשובה נכונה, אזי מסלק מהם ההשפעה שהמשיך במעשיו ובמחשבותיו. ברגע שהוא עושה תשובה, אומר פה הרב, והוא לא סתם אומר, כשאדם עושה תשובה נכונה, כי אנחנו רואים פה הרב איך הוא מתאר באיגרת התשובה, שלב אחרי שלב במהלך התשובה של הבן אדם. להבין לעומק כמה כל חטא פוגם, כמה כל דבר מפריד בינו לבין האלוקות, מה זה עושה לקשר שלו, יעקב עמו ישראל, חבל נחלתו, מה זה עושה לו לחבר הקשור עם שורש נשמתו למעלה בעליונים, עד לכאן לארץ, לנשמתו שמלובשת בתוך הגוף, ועד תיקוני הנפש, ועד כל דבר ודבר, כמה הדבר הוא משפיע פנימה. כשאדם עושה תשובה, הוא לא סתם כותב תשובה, הוא כותב תשובה נכונה, אזי מסלק מהם ההשפעה שהמשיך במעשיו ומחשבותיו, כי בתשובתו מחזיר ההשפעת השכינה למקומה, וזהו תשוב תשוב תתה האחרונה של שם הוויה, מבחינת גלות, כך הוא בעצם פודה. ולכן כתוב פדה בשלום נפשי. מה זה פדה בשלום? שאדם פודה מידי הסטרא אחרא את סוד גלות, את השכינה שירדה לקליפות. הוא פודה אותה, מוציא אותה משם. לכן זה כי תוציא יקר מזולו, אומרת הגמרא מסכת בבא מציעה בדף פ"ה, כפי תהיה. יקר זה נשמה יקרה שנפלה לתאוות העולם הזה, לקליפה של העולם הזה. אז כי תוציא יקר מזולו, אומרת שם הגמרא כפי תהיה. אתה תהיה בדיוק כמוני, כמו האלוקות שגוזרת וכולו, ככה דברים בעולם יתנהלו על פיך. וזהו תשוב תתה מבחינת גלות, כמו שנאמר, ושב השם אלוקיך את שבותך וכולו. כלומר, אם שבותך כמאמר הז"ל, השיב לא נאמר, אלא ושב, כמו שאומרת שם הגמרא במסכת מגילה. אלא לא, ולא, מביאה הגמרא ואומרת, אם שיב את שבותך וכולו, השיב לא נאמר, אלא שב. כל רגע ורגע, ברגע שאתה עושה תשובה, הוא שב השם אלוקיך את שבותך וכולו וכולו. הדברים פועלים ברגע שאדם מיד עושה תשובה, מתנצל, מוריד את הראש. זה גדולה. זה לא בושה ולהגיד טעיתי, זה רק אדם גדול, וישמע משה ויטב בעיניו, אומר רש"י, הודה ולא בוש, אמר טעיתי. רק אדם גדול יודע להגיד טעיתי, רק אדם גדול יודע לעשות תשובה, יודע להגיד סליחה, יודע להתכופף לאלוקות, יודע להתכופף, להגיד, כי יודע שזה שורש התיקון. כשאדם עושה את זה ויש לו את הביטול הזה בנפש, אז אוטומטית פדה בשלום נפשי, הוא פודה את הנפש האלוקית שירדה לתוך הקליפה, לתוך הזוהמה של העולם, הוא פודה אותה משם, הוא מוציא אותה משם, הוא מעלה אותה. אין הדבר נמתק אלא בשורשו. אתה לוקח את השורש האלוקי שירד כל כך נמוך, אתה מוציא אותו משם, פודה אותו ומעלה אותו למעלה להליונים, ודאי וודאי, לתחת כיסא הכבוד, שמשם אין שכחה לפני כיסא כבודיך, גדולת תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, ואין שכחה תחת כיסא כבודיך, ודאי וודאי שמתעוררת על ידי כך ההבטחה האלוקית לגאולת ישראל בקרוב ממש בעזרת השם.